קרש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. חג חנוכה, עוד שנייה כבר כאן, חג השמן, איך אני אוהבת, איזה קינוחים טעימים יש בחנוכה, אי מלא. סבא? בוא, רוצה לצלם איתי את הסרטון? בוא. אני רוצה שתעזור לי להציג את הסרטון של היום, ותגיד להם, היום אנחנו הולכים להכין מריטוצו. היום אנחנו הולכים להכין מריטוצו. אז בגלל כל הבקשות מדי שנה לסופגניות אפויות, היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מריטוצו, שזו בעצם לחמניית בריאוש איטלקית עם בפנים מלא מלא קצפת ואבקת סוכר. אני הולכת להכין את זה גם בגרסה האפויה והקלאסית ולנסות להכין גם בגרסה המטוגנת לכבוד החג. הסרטון נעשה בשיתוף מיימונס. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר אפשר גם עם הידיים לשים חצי קילו קמח, כף שמרים יבשים, נוסיף חצי כוס סוכר שזה 100 גרם ונתחיל לערבל. נוסיף 200 מיל חלב, ביצה אחת ושני חלמונים. נוסיף שתי כפות מייפל או דבש ונערבל. כשהבצק כמעט מתאחד, נוסיף 100 גרם חמאה רכה בטמפרטורת החדר. נלו 8 דקות, ולאחר 8 דקות נוסיף חצי כפית מלח ונמשיך לערבל עוד 2 דקות. ככה הבצק נראה, שימו לב שהוא דביק וזה לגמרי לגמרי בסדר. נעביר את הבצק לקערה עם מעט קמח וניתן לבצק לטפוח כשעה וחצי. הוא מעט שומני ולוקח לו קצת יותר זמן לטפוח. נוריד את האוויר מהבצק. נחלק את הבצק לכדורים. אני חילקתי כל כדור ל-50 גרם, אבל זה לגמרי לא חובה ואפשר גם לפי העין. נקפצ'ץ את הכדור פנימה, נגלגל, ונלחץ מעט במרכז וניצור צורה של אליפסה. כזאת. נעביר את המריטוצו שלנו לתבנית עם נייר אפייה וניתן להם לתפוח כשעה. נמרח בחלמון, זו גרסה אפויה, ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-20 דקות. לאחר שהם יוצאים מהתנור, נבריש בסירופ סוכר שהכנתי מחצי כוס סוכר וחצי כוס מים עד שהסוכר נמס במים. לגרסה המטוגנת ניקח נייר אפייה ונגזור לריבועים, נניח עליהם את המריטוצו וניתן להם לתפוח כשעה. מתגנים את המריטוצו בשמן, שימו לב שמכניסים עם נייר האפייה לתוך השמן, ולאחר 2 דקות הופכים. שימו לב שהשמן גם לא חם מדי, כדי שהמריטוצו לא יישרף לכם מבחוץ ולא יהיה מוכן מבפנים. משהו כמו 2-3 דקות מכל צד, עד שהם שחומים ויפים, ונוציא על נייר סופג, שימו לב לפס הלבן והמושלם הזה בדיוק כמו בסופגניה. נעבור להכנת הקרם ונקציף 500 מיל שמנת מתוקה עם שקית פודינג וניל. נקציף על מהירות גבוהה עד לקבלת קצפת יציבה וחלקה כזאת. ניקח את המריטוצו שלנו, זה האפוי, נחתוך באמצע עם סכין, שימו לב לא לחתוך עד הסוף, ובעזרת שקית זילוף נמלא את המריטוצו במרכז בנדיבות. בעזרת פלטה נמרח, אפשר גם להשתמש בסכין, וניישר. אני לוקחת גם את המריטוצו המטוגן ועושה את אותה פעולה בדיוק. נעביר למגש, נפזר מעל אבקת סוכר בנדיבות, איך אני אוהבת. ותדאם, קבלו את הדבר ההיסטרי הזה, מריטוצו גם אפוי, גם מטוגן, מה שבטוח גם טעים וגם אוורירי בטירוף. מיי גאד. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות אחת ולתמיד מה אתם מעדיפים, סופגניה אפויה או סופגניה מטוגנת? ברור שמטוגנת. ונעבור לחלק האהוב עליי, למבחן הטעימה. זאת הסופגניה המטוגנת. וואו, וואו, אתם לא מבינים איזה מרקם, פשוט מטורף.